אפשר להתחיל. אוקיי. מי טלי מורנו? עיתונאית, מגישה בחדשות 13, אימא, ראיה. זהו, נראה לי, מספיק. ספרי לנו בבקשה איך זה לגדול באקו. טוב, זה שאלה ענקית, כי זה כל כך כל כך שונה ויוצא דופן מכל דבר אחר. אבל אם אני אענה על זה ברצינות, אז אין משהו כל כך שונה. כשאני גדלתי באקו, הכל היה רגיל לגדול על, על חוף הים, בעיר מעורבת, קטנה יחסית. כיף. מה הדבר הראשון שאת עושה כשאת קמה בבוקר? שותה קפה. בסיסי לחלוטין. איך את אוהבת את הקפה שלך? הפוך חזק. ממחד סוכר. בשביל להתפנק ממש, איזה אוכל את הכי אוהבת? קלאסי. פסטה. איך אבל את הפסטה את אוהבת? בלימון ושמן זית עם ארטישוק. עכשיו עשיתי על עצמי חשק. איזו ביקורת שקראת על עצמך הכי השפיעה עלייך? בתחילת הדרך היו המון ביקורות שהתייחסו למראה שלי ולרהיטות שלי ופחות לתוכן הדברים וליכולת שלי להחזיק שידור ולקיים ראיונות. וזה נתן לי המון מוטיבציה לאורך השנים להוכיח שלמרות איך שאני נראית ולמרות איך שאני מדברת, יש עוד הרבה עומק בתוך הדבר הזה. ספרי לנו על העבודה הראשונה שלך. אז העבודה הראשונה שלי הייתה בחברה חדשה שנפתחה בישראל, מקדונלדס. כן, כן. כלבים או חתולים? אז אנחנו מגדלים חתול בבית, ולכן אני חד משמעית מעדיפה כלבים. איך קוראים החתול? מרקו. איזה מוזיקה שומעים אצלך באוטו? אז לצערי לא מוזיקה איכותית. בעיקר פופ, או דנס, או דברים ש... עושים שמח בלב. מי את, טלי מורנו? אז עכשיו תגידו לי אתם.